אירוע ספורטיבי אחר למונדיאל שמתרחש בקטר, והנה כוכב שאולי פחות שמעתם עליו שגם כן מסתובב שם. בבקשה. מה יותר טוב במונדיאל הזה, ניסים חליבה? הרגעים האנושיים או הכדורגל? חלוק ב... תראי, אפשר להגיד שכדורגל עוד לא משהו, יש המון הפתעות, אבל הרמה לא כל כך גבוהה. מצד שני, גם האווירה, סביב המגרשים לא משהו. לא משהו? יש המון, תראי, מהזווית הישראלית לא נעים להיות שם. שמענו לא מספר אוהדים, מספר כתבים שמדברים על תחושות לא נעימות, אנשים שהורדו ממוני תוך כדי נסיעה, קריאות פרי פלסטין ודברים כאלה שאנחנו לא רוצים לראות באירוע ספורטיבי, אבל זה אירוע ספורטיבי במזרח התיכון, ולכן צריך לקחת את זה בחשבון. אז מבחינת האווירה, האווירה שם היא, נקרא לזה, מוזרה. זה לא האווירה קלאסית של גביע העולם. אתה רואה את זה הולך ומשתפר, או שזהו, זה המצב? לפחות מבחינת האווירה, אני שואלת. תראי, אנחנו גם חווים יציעים ריקים, לא כל המגרשים מלאים. שזה לא אופייני למונדיאל. שזה לא אופייני בכלל למונדיאלים, לגביע העולם. אני מעריך שבשלבים המאוחרים, בשמינית גמר, ברבע גמר, במשחקים הקריטיים, מה שנקרא, נראה אווירה טיפה יותר חיה. אבל כרגע המצב הוא לא הכי אידיאלי. לא הכי אידיאלי, בסדר. גם לארגנטינה היה שבוע לא אידיאלי, לא? היה שבוע שהוגדר כאסון, כמעט אסון לאומי. אתה אוהד ארגנטינה. אני אוהד ארגנטינה, כמו שאפשר לראות מהחולצה. כן, רואים. אסון לאומי, אפשר לקרוא לזה ככה. אף אחד לא צפה את זה. הפסד לערב הסעודית, שהיא אחת הנבחרות החלשות בעולם. איך מסבירים את זה בארגנטינה? זה ממש בושה. זה באמת בושה, לא צפוי, הלם, ממש הלם. נשארו שני משחקים לתקן את הסיטואציה הזו. ויש פה גם סיפור מעניין, כי זה הפסד לערב הסעודית, והערב הסעודית רוצה להריח את גביע העולם של 2030, ומסי, הכוכב הגדול של ארגנטינה, הוא חתם על עסקה סודית עם ערב הסעודית, להיות שגריר שלה. וזה להיות שגריר שלה על חשבונה של... ארגנטינה? יפה. באמת? כן, ארגנטינה גם רוצה להריח את מונדיאל 2030, אבל לפי דיווחים, שוב, זה הסכם סודי. זאת לא קונספירציה? תראי, ככל שאנחנו מתעמקים בעולם הכדורגל, מגלים שגם הקונספירציות המטורפות ביותר... מתגלות כן נכונות. נכון. וואה. ממש כך. זה מעניין? ממש כך. והיה לנו גם את המשחק של איראן, איראן נגד אנגליה, משחק המחאה, שחקני איראן עולים למגרש, לא שרים את ההמנון, האוהדים ביציעים עם שלטים של תשוחרר איראן ואישה חיים, דברים כאלו. ואיראן כרגע הופסה, 6-2, ויש שם בלגן גדול, והמשחק האחרון שלה של איראן, היא תפגוש בבית את ארצות הברית, שמבחינתה היא מוגדרת כשטן הגדול ביותר, וכל הבית הזה של איראן, זה איראן, אנגליה, ווילס, בית קוסמופוליטי, אפשר לקרוא לזה ככה, והמצב באיראן, המחאה באיראן, תופסת תאוצה מעט בזכות הנבחרת. הם יחזרו לאיראן? יש שמועות שחלק מהשחקנים לא יחזרו, רובם משחקים אגב בליגה האיראנית המקומית. אני מאמין שהרבה לא יחזרו, מחשש מהמשטר האייתולות. יהיו המון עריקים. לפני הטורניר היו שמועות שהשחקנים האיראנים לא ייקחו חלק בדבר הזה. שהם ישחקו הכל כרגיל, אבל ככל שהזמן התקרב לטורניר, היו המון מחאות באיראן, המון הרוגים. אחד השחקנים עצמו הוקה כשניסה לעזור לאישה ברחוב, וזה עשה המון המון בלגן ואי סדר בתוך הנבחרת. לא בטוח מה יקרה שם. מעניין מאוד. כן. בינתיים זה נשמע יותר מעניין מאשר הכדורגל שם, ולפחות ברמת הכדורגל, מה המשחק הבא שאמור להיות מעניין? יש לנו מספר משחקים. יש לנו ביום שבת את מקסיקו נגד ארגנטינה, משחק גמר לארגנטינה, כי אם ארגנטינה לא מנצחת את מקסיקו, הטורניר שלה בעצם נגמר. ואיך מקסיקו טובה? מקסיקו בסדר, נבחרת טובה, נבחרת סולידית, נבחרת אמיצה, נקרא לזה ככה קשוחה. יותר טובה מערב הסעודית? הרבה יותר טובה מערב הסעודית. ערב הסעודית, תביני, זה ברמה של הקבוצה הכי חלשה בליגה השנייה בישראל. היא פוגשת את מכבי חיפה, ככה נקסים את זה בסדר גודל הזה. ומה יש לנו עוד חוץ ממקסיקו ארגנטינה? יש לנו ספרד גרמניה, שגם גרמניה עצמה הפסידה ליפן, עוד הפתעה.
סטיל היפן, משני שחקנים שמשחקים בליגה הגרמנית. אז ארגנטינה, גרמניה, שתי קבוצות, שתי נבחרות. יש שני שחקנים בליגה הגרמנית שמשחקים ביפן? שני יפנים שמשחקים בליגה הגרמנית, כבשו שני שערים נגד גרמניה, כן. והיום שחקן בשם ברילם בולו, שהוא קמרוני, אבל משחק בנבחרת שוויץ, קבע שער לזכות שוויץ במשחק נגד קמרון. המון המון התנגשויות של תרבויות. אבל שנייה, גרמניה, ספרד, זה מעניין. זה מעניין מאוד. מי יותר חזקה כרגע על הנייר? תראי, ספרד ניצחה את קוסטה ריקה ב-7-0 מהדהד. אחד המשחקים הגדולים בהיסטוריה של הגביע העולמי. נכון לעכשיו, על הנייר, זה נראה שספרד מגיעה פייבוריטית, אבל אין לדעת, גרמניה היא לא אמורה להיות קבוצה שתמיד מגיעה לחצי גמר לפחות? יש את המשפט המפורסם שאומרים, כדורגל משחקים 90 דקות, ובסוף הגרמנים מנצחים. אז זה המשפט שהולך לאורך כל ההיסטוריה. מה שכן, בגביע הזה, זה כבר לא קרה. אני מאמין שגרמניה תבוא נגד ספרד בגישה הרבה יותר, נקרא לזה, פחות יעירה. היא באה נגד יפן טיפה יעירה, הרגישו את זה עליה, ולכן היא הפסידה 2-1. עוד משהו מעניין? האמת היא, כל משחק פה מעניין בטורניר הזה. אז למה כולם אומרים שהוא משעמם? כי אנשים רוצים לראות משחקים של 4-4, 3-3, גולים, דברים כאלו. מי שאוהב להסתכל על המשחק, גם מהרמה, גם הלאומית, לראות איך נבחרת מול נבחרת מתנהגת ברמה התרבותית, גם הרמה הטקטית. המון המון טרנדים והמון המון אנשים מקצוע יושבים, מסתכלים על גביע העולם וחוקרים את מה שהמאמנים הבכירים ביותר עושים. וגביע העולם תמיד מסקרן, הוא יכול להיות פעם טוב, פעם פחות טוב, זו רכבת שדים, אבל מי שיודע להסתכל על הדברים הנכונים, בטוח ימצא הנאה שלמה. מה עם השמות הגדולים? קריסטיאנו רונלדו? קריסטיאנו רונלדו משחק ממש ברגעים אלו בשעה 6, משחק ראשון שלו, מונדיאל חמישי שלו ברציפות, ואם הוא כובש, הוא הופך לשחקן הראשון. מול מי המשחק? סליחה? מול מי המשחק שלהם? פורטוגל כרגע מול גאנה. ואם קריסטיאנו רונלדו כובש, הוא הופך לשחקן הראשון בהיסטוריה שכובש בחמישה גביעי עולם שונים. וקריסטיאנו רונלדו שוחרר השבוע. נכון. במנצ'סטר יונייטד, הוא עובר תקופה קשה מאוד. הילד שלו, תינוק שנולד, נפטר ממש אחרי הלידה לפני כמה חודשים. הוא נמצא בתקופה הכי מטלטלת של חייו, הוא מגיע לטורניר הזה כגיבור, נקרא לזה בלתי צפוי. אף אחד לא סופר את פורטוגל, אבל קריסטיאנו רונלדו בא להוכיח פה שהוא לא רק מספר אחד או שתיים, מספר אחד נקודה. זה הטורניר שלו. אתה יודע, אופרה חזה וריטה, שזה מסי ורונלדו. משהו כזה, כן. אז מסי השבוע חטף מכה, אז רונלדו יכול... מכה קשה, מכה קשה. אז it's time to shine לרונלדו, לא? אין זמן יותר גדול מגביע העולם, אז הוא פסגת הטבל של הכדורגל העולמי. ניסים חליל, פרשן כדורגל, נתראה פה גם כנראה בשבוע הבא. בהחלט. תודה רבה לך.